לך זו הזדמנות, אבל הזדמנות. איך המומנטום הזה, מי הולך לנצל את המומנטום הזה, זה אי אפשר לדעת. אז ירון צ'רניאק, איזה כיף שאתה איתנו. תודה. מוזיקאי. תודה שהזמנתם. איך אתה מגדיר את עצמך בעצם? אז אני מלחין, כותב שירים, בין היתר גם מלחין לסרטים, ומורה. אני גם מאוד נהנה ללמד אנשים על תרבויות מוזיקליות עתיקות, כן. אבל גם יש לי אנסמבלים שהדרכתי בכמה שנים של מוזיקה פרסית בירושלים, באקדמיה למוזיקה מהמזרח. אז מה שמפגיש אותנו בעצם זה סרטון שאנחנו עושים בשו נקודה, והוא מבוסס בעצם על שיר שאתה אלחנת, שתספר לנו מאיפה זה בכלל בא הרעיון. השיר הוא בעצם פרסי. בדיוק. אבל לא בדיוק. בדיוק, זה מורכב, זה באמת פרויקט מרגש, קודם כל, השיתוף פעולה עם האנימטורים שאחר כך תדבר אליו, הוא באמת עניין מרגש, כי בעצם לקחתי טקסט מהמקרא, טקסט מקראי, מתהילים פרק 6, פרק ו', ובעצם הלחנתי אותו בסגנון פרסי קלאסי לחלוטין, הוא נשמע, לא זה מערבית, זה נשמע משהו שונה לחלוטין, זה משתמשים שם בסולמות מוזיקליים לא מערביים בכלל, כלים מאיראן בלבד, יש לנו שם קמנצ'ה פרסי, כולם מכירים את מרקליהו נגיד בארץ, שמנגן על קמנצ'ה, אז יש שם קמנצ'ה, יש שם טומבק שזה טוף פרסי, יש שם טוף מסגרת פרסי מיוחד, יש טר פרסי, בקיצור, כל הכלים הם כלים אותנטיים, כלים תרבותיים של המוזיקה האיראנית הקלאסית, שזה אלה כלים מאוד עתיקים. לך יש איזשהו רקע פרסי במשפחה שלך? אז זהו, אני ממוצא חצי בוחרי וחצי אשכנזי, אמא שלי מטורקמניסטן, סבא שלי דיבר סוג של ניב פרסי שנקרא טאג'יקית, אז לא ידעתי שהייתי חשוף לתרבות הזאת, כי מבחינתי זה היה רגיל, אבל אחר כך, בדיעבד, יכולתי להסתכל אחורה ולהגיד, אוקיי, חלק מהצלילים שכל כך התחברתי אליהם בשנות ה-20 המוקדמות שלי, זה בעצם דברים שגדלתי איתם בבית, במובן מסוים, דרך הסבא, דרך סבא וסבתא, אבל גם יש לי בעצם הכשרה מוזיקלית, למדתי עם איראנים גולים, שני מאסטרים אדירים ומלחינים מאיראן, שברחו מאיראן, אחד ב-2009. בלונדון, אתה אומר. ב-2009 למדתי בספרד, עם אחד המוזיקאים שיצאו מאיראן, וב-2013 למדתי עם נגנית טר, שהיא מרקע בהאי, והיא נאלצה לעזוב את איראן, כי בהאים נרדפים באיראן ממש, אתה אפילו לא יכול ללכת לאוניברסיטה. חשוב לי להזכיר שכאילו באיראן המצב הוא כזה, שאם אתה הולך לאוניברסיטה ואתה רוצה להשיג השכלה גבוהה, אתה חייב להצהיר שאתה מוסלמי. אתה לא יכול לבוא כסטודנט חופשי, לעשות מה ש... לא, יש כאילו דברים מאוד ברורים וקבועים. אז אם צו המצפון שלך לא מאפשר לך בעצם להצהיר שאתה מוסלמי, אתה חייב לצאת. אתה חייב לצאת. לא תוכל להתפתח בעצם. התהליך הזה התחיל בעצם עם המהפכה המוסלמית, האסלאמית באיראן, ב-1979, כשחומני, יחד עם כל האופוזיציה, שנרתמו יחד במאבק נגד השאה, שאה פחלבי, שהיה המלך של איראן, בעצם ניצחו במאבק נגד השאה, וחומני לא לפי ההבטחות שהוא נתן לכל המפלגות באופוזיציה, הוא בעצם ייסד תיאוקרטיה. יש משהו שאנחנו בארץ לא מכירים, וזה, אנחנו יודעים שהמהפכה הביאה המון המון שליטה דתית, ושזה הלך והחמיר עם הזמן, אבל איראנים שחיו באיראן באותה תקופה גם מספרים שבעצם גם לפני זה היה נורא, הייתה דיקטטורה. עכשיו אנחנו לא מכירים את זה, כי אנחנו חושבים שהיה איראן חילונית וזה היה הרבה יותר טוב. כן. אתה יכול קצת... בעצם המצב היותר טוב מבחינת אולי סגנון לבוש, הפתיחת הדלתות של איראן למערב, היה התמערבות וחילון וכפייה באיראן. זאת אומרת, יש לזה את הצד, הפלוס שזה שמבחינה אקונומית דברים השתפרו, דברים השתנו, אבל מבחינת חופש ביטוי, מבחינה של, אפילו אם היית דתי, כלומר, היית סובל. למה? כי אסור לך להיות דתי. הביטוי הזה חילון בכפייה, הוא לא מוכר לנו. לא מוכר? לא, זאת אומרת, הוא מאוד ברור, אבל הוא לא מוכר לנו בארץ, חילון בכפייה. כן, חילון בכפייה זה ממש איסור לגדל זקן, כי זקן מתפרש כסממן דתי. איסור כמובן, אתה יודע, לשיר טקסטים קוראניים או דברים כאלה,
לא היה דבר כזה, זאת אומרת, זה היה חוק. אסור לשבת גם בצורה מסוימת, כן, שמזכירה את ה... אפילו ישיבה מזרחית על, על הקרקע היה נחשב אסור בעצם. מותר להתפלל? אולי במסגרות מסוימות, אבל לא בחוץ בצורה פומבית, או לא משהו שהוא כופה על החברה את הדבר הזה. כאילו... אז אנחנו מדברים על תקופת השעה, שהיא לפני המהפכה. נראית לנו כלפי חוץ, כן, נראית לנו מערבית כזאת, נראית לנו... כאילו זה בישר חופש לאיראנים, השלטון של השעה היה נורא, בשביל, גם, בשביל כל שכבה בחברה האיראנית. גם בשביל החילונים וגם בשביל המוסלמים. כולם, כולם סבלו מזה, כי זה היה באמת, זה היה פחד לצאת, זה היה פחד לעשות דברים, כי היה, את ה, היה להם את היחידה של ה, יחידת הביון שלהם, שנקרא סבק, שבעצם חיפשה אנשים ש... יוצרים איזשהם מרידות נגד המשטר או נגד זה, והיו מעלימים אותם. אז כשאתה אומר את זה, זה בעצם נשמע לא שונה ממה שיש היום תחת השלטון. צפון קוריאה או חמינאי. או חומייני, כן, בדיוק. זה אותו דבר. זו אותה גברת בשינוי הדלת, כמו שאנחנו אומרים, זה פשוט אנשים, כשהם הסתכלו על חומייני וההבטחות שלו, הם ראו בדיוק מה שהזכרת. מישהו מסורתי, מישהו שכזה הולך לגבש שוב את הזהות האיראנית, אבל... עם קורטוב של דתיות, לא עכשיו שלטון כן. דתי. ואנשים לא הבינו את זה. אנשים לא ראו את זה שזה הולך לקרות. אבל הוא עשה שחמט בעצם. הוא עשה שחמט, הוא ראה כמה מהלכים קדימה. בדיוק. שחמט זה משחק פרסי אגב, אם אתה יודע. לא, יש מחלוקת בין ההודים והפרסים, כן. אבל... אנחנו לא נפתור אותה היום, אבל... בדיוק. אפשר לשחק אם אתה רוצה. איכשהו, אני לא יודע, כשאני מנסה לחשוב על מהפכות בעולם, ולא ניכנס עכשיו להיסטוריה, זה הרבה פעמים לא נגמר טוב. נכון. המהפכות. זה נשמע כאילו בוא נשתחרר, בוא, כן. בוא נסיר מעלינו עול. המהפכה זו הזדמנות, אבל הזדמנות. איך המומנטום הזה, מי הולך לנצל את המומנטום הזה, זה אי אפשר לדעת. ובעצם אתה מקבל את תמיכת ההמונים, והנה כאן באיראן, המונים תמכו, חילונים, איסלאמים תמכו בחומייני אז. יאללה בוא, אנחנו הולכים איתך, עושים את המהפכה, הייתה שפיכות דמים. אולי, כן. זה לא הייתה מהפכה שנעשתה ב... בדיוק. בדיפלומטיה. בעצם מיד, חלק מהדברים שנעשו מיד עם שלטון חומייני, עם כינון המהפכה האסלאמית, זה הוצאת כל הנושאים החילוניים מאוניברסיטאות, התחילו ללמד מתמטיקה אסלאמית, התחילו ללמד כל נושא לפי הנרטיב האסלאמי בעצם. כל דבר שלא חיזק את הנרטיב האסלאמי, out. כן? וכמובן, נשים חייבות לשים כיסוי ראש, את החיג'אב, גברים, אין להם חיג'אב, אבל אתה יודע, חוסר חופש בלעשות דברים אחרים שהם לא אסלאמיים. חשוב לזכור שבדיוק אחרי המהפכה, 1980-1981, מתחילה מלחמת איראן-עיראק. עיראק בעצם תוקפת את איראן, איראן מנצלת את המומנטום הזה, במקום שאנשים ישימו... במקום שאנשים יתייחסו למצב הפוליטי שפתאום משתנה לחלוטין ממה שהובטח להם, פתאום אנשים נשלחים למלחמה, אנשים חייבים להגן על המדינה, אנשים מתים בשביל המדינה, אז בעצם המפלגה האסלאמית, בעצם השלטון האסלאמי מתחיל לעשות פרופוגנדה, מתחיל לשדר מוזיקה שהיא כזאת מוזיקה צבאית, מוזיקה שמחדירה רעיונות לאומיים, אז הכל נעשה בהדרגה, כן? כאילו, קודם כל הם לקחו שליטה על הרדיו, לקחו שליטה על הטלוויזיה. הדבר הראשון ששודר ברדיו זה קוראן. רסיטציה של הקוראן, ושירי מהפכה אסלאמית, שהם בעצם נשאו רעיונות של פרופוגנדה אסלאמית, שחיסגו בעצם את הנרטיב הדתי-לאומי בעצם באיראן. כן. מאיפה בא בלך הרעיון ללחן הזה וליצור את החיבור הזה? כל מישהו שהוא לא מוסלמי, אסור לו לבשר את הדת שלו לאחרים, אסור לו להמיר דת של אחרים באיראן. מעבר לזאת, אי אפשר לדבר על התנך, אי אפשר ללמד חומר מהמקרא, לא מהתנך ולא מהברית החדשה, בשפה הפרסית. אסור ללמד באיראן, בשפה הפרסית, את המקרא, את הכתובים, אוקיי? אז זה גם חשוב לציין, זאת אומרת, גם אם אתה הולך לכנסייה, של ארמנים, לדוגמה, לצורך העניין, הם ידברו שם בארמנית, או ידברו שם ב... לא משנה, אם אתה בבתי כנסת או מקומות שונים, זאת אומרת, יש לדברים האלה כללים. אם אני רוצה שהכתובים יעדדו בצורה הכי נכונה למאזין איראני, סביר להניח שזה יתקשר איתו הכי טוב בתרבות המוזיקלית שהוא מכיר, ולכן היה חשוב לי להלחין את פרק ו'
במוזיקה פרסית, בלחן פרסי, וספציפית בחרתי את פרק ו', כי פרק ו' הוא פרק מאוד קשה. כן, דוד המלך אומר, אפקה בלילה מיטתי, במיטתי ארסי אמסה, כן, הוא אומר, יגעתי בהנחתי, וזה תקשר לי מה שקורה באיראן, כי ב-2009 הייתה את המחאה הירוקה, שכולם יצאו לרחובות, וחשבו, הנה זה קורה, הנה המחאה נגד הרפובליקה האסלאמית, הולכת לנצח. וזה לא קרה, זה לא קרה, הם שלחו את המשמרות המהפכה לרחוב, וכולנו מכירים את המשמרות המהפכה לאופנועים, הם מסתובבים סביב המפגינים, ופשוט יורים בהם, יורים באנשים שלהם. זה מאוד עצוב, היום אנחנו יודעים שהמחאת החיג'אב, אנחנו מכירים את התמונות של כל מיני נשים שאיבדו את העין שלהם, כי החיילים של משמרות המהפכה בכוונה מכוונים לעין שלהם, כדי שיהיה להם בעצם אות קלון, מה שנקרא, על זה שהם השתתפו במחאה. ודווקא אנחנו רואים מהלך כזה של נשים מעלות תמונות יפות שלהן, בלי העין הזאת, כן, עם העין סגורה, אבל לגמרי גאות בזה שהם יצאו למחאה, ועם כל הסלוגנים של חופש, נשים, שוויון וכל הדברים. אתה הלחנת כאן את המזמור, וגם רצית שיהיה לו ייצוג ויזואלי, רצית שיהיה כאן סרטון אנימציה, כן. שיכול להעביר משהו שהוא לא עובר רק דרך המוזיקה, אבל אז תספר לנו על זה, וגם על המילים של השיר הזה, זה מתורגם לפרסית, זה בפרסית, זה נשאר עברית, מה עשית כן. פה? הייתי צריך למצוא דרך יצירתית, לבטא את מה שאני רוצה לבטא דרך השיר הזה, בווידאו, ובאמת הדרך הראשונה שחשבתי עליה זה פשוט, לדבר עם דימה, שהוא אנימטור, מוכשר בטירוף, הרגשתי שאנחנו שנינו על אותו קו כזה, שנינו מבינים, שנינו מסתכלים על זה בתור גם הזדמנות לחקור איך לעשות את הפרויקט הזה פרסי, איך לעשות אנימציה שמתקשרת מציאות פרסית. למאזין דובר העברית שישמע את השיר, הוא לא יבין מה מושר שם, כי זה עברית עם מבטא פרסי מאוד כבד. למאזין הפרסי, זה ישמע פרסי, אבל הוא לא יבין מה זה, כי זה בעברית. אז מה שאנחנו עושים, באחד הדברים באיראן, זה באמת שהאיסור ללמד את הכתוב מהמקרא בפרסית. ולכן בחרנו לשיר את זה בשפה שהיא לא בפרסית, אבל הסרטון של האנימציה מאפשר לנו בעצם להוציא את הטקסטים מהפה של הזמר, ולהמיר אותם לפרסית, מעברית, שזה עוד אלמנט יצירתי ויפה, כן. שלא ראיתי שהוא נעשה. כן. אז זה עוד דרך לעקוף את אותם חוקים בצורה יצירתית ולתקשר עם המציאות הזאת. בעצם אנחנו לא רוצים גם לשקר שהמציאות הזאת לא קיימת. זו המציאות, איך אנחנו עוקפים אותה בדרכים יצירתיות, שידברו לשני הקהלים, דוברי העברית, דוברי הפרסית, כאחד, ולצופים המערביים שמסתכלים על זה ונהנים מזה. אתה לקחת את זה על עצמך, יש לך עמותה. כן, אז יש לי את אתה ממש... את היוזמה שלי, את העמותה שלי שנקראת מורשה, מעשה ידי אמן. והרעיון עוד פעם זה לשמר תרבויות שלאט לאט או נכחדות או מושפעות מהמערב, ובמיוחד לתמוך במיעוטים של מאמינים בהרבה מדינות איסלאמיות, לתת להם פלטפורמה, לתת להם עזרה טכנית, לתת להם הכשרה מקצועית, לאיך לעבד, איך להפיק שיר, איך לעבור את כל התהליך הזה, מי לכתוב משהו, לייצא אותו החוצה לקהל הרחב, ולתת להם את הפלטפורמה לעשות כן. את זה גם. אירון, זה ממש מרתק, ופשוט מי שלא צפה עדיין, צריך לצפות בסרטון, לשמוע את השיר. שימו לייק, סאבסקרייב. כן, ויהיה לנו גם עוד קישורים לעוד חומר שלך, שאפשר להגיע אליו. מדהים. אז תודה רבה. שמחה, תודה לך, תמיר.